האנשים שמבינים הכי טוב בחברות ומשם גם במניות לפי שווי חברה, הם בעצם האנליסטים שמסקרים את אותן חברות. אבל בין האנליסטים כמעט תמיד, או עדיף שכמעט תמיד, יהיה שוני, יהיה מנעד מחיר. אבל כשהמנעד מחיר הוא מאוד מאוד רחב, נשאלת השאלה איך אנחנו, כריטל אינבסטורס, כאנשים שאולי אפילו פחות חשופים לחברות עצמם, מסוגלים בכלל לנצח אותם. אז כדי להבין על מה אני מדבר, נסתכל רגע מה זה אנליסטים, מה זה מחירי מטרה, האם מחירי מטרה של חברות זה משהו קבוע, האם זה משתנה, ואחרי זה אולי נדון בדילמה הכי גדולה. האם בכלל לנו יש סיכוי להביא מחיר יותר טוב מהאנליסטים, או שזה בכלל משחק של הימורים, מוכנים לזה. קאדים המנתחים. אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם, כמובן ברוכים הבאים לכל המצטרפים והמצטרפות החדשים והחדשות, אני מיכה מאמריקה שמביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם, בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בסרטון הזה הוא כרגיל דעתי בלבד, הוא אינו המלצה לפעולה, אינו עוד פיננסי והכל הכל נמצא בערוץ היוטיוב שלנו שמונה 34,700, 34,700 צופים וצופות שבחרו ללחוץ על כפתור סאבסקרייב, מיד אחרי זה הופיע להם הפעמון, ומשם הם... קיבלו עדכון, כל פעם שעולה סרטון, בבוקר, בצהריים, יש לייב, אם אין לייב, אם הכל, מתעדכן, וכמובן אלה שבחרו לקחת את הכל לצעד הבא, לקבל בעצם את העדכונים בלייב, כשהפומק מוצאים סיכום, כשכל דבר קורה, הם אלה שהצטרפו אלינו לקהילה, איפה שיש סיכומים על כל מה שקורה, ועדכונים, וסטאפים, ואזהרות, וכל מה שאתם רוצים, הכל נמצא פה. בואו נתחיל. במהלך הלייבים האחרונים, ובכלל בחודשים האחרונים יש <מח> לנו המון דיונים ודילמות לגבי מניות, מה המחיר הנכון לקנות מניה. יש כמובן את הגישה, נקרא לה הגישה הטכנית, מסתכלים תמיכות, מסתכלים התנגדויות, מסתכלים על הגרף, ובוחרים נקודות כניסה ונקודות יציאה. ויש את השיטה, שלכאורה היא השיטה העתיקת יומין, שלוקחים חברה, מנתחים, כל אחד בדרך שבה היא, נקרא לה השיטה הפונדמנטלית, מנתחים על בסיס הכנסות, על בסיס רווחיות, על בסיס uh, הכסף הזמין, הכסף המזומן, הפנוי, אני מנסה לתרגם פרי cash uh, flow, צמיחה, האטה, התמודדות, שוק, מכניסים את הכל לאיזשהו אקסל סופר מורכב, מדביקים לו מכפיל ויוצא מספר. למה סיפרתי את כל הסיפור הזה? כי בעצם בוול סטריט יש חברות רבות שכל התפקיד שלהם, בהתאם לסקטורים השונים, להסתכל על חברות ספציפיות, אפילו לא כמונו שאנחנו כזה עושים את זה הרבה פעמים כתחביב, זה המקצוע שלהם, לנתח חברות, להסתכל להם בעיניים, לעלות לכל שיחות המשקיעים, לעלות לכנסים, לבוא לכנסים, לבוא לשיחות הוועידה, הרבה פעמים לראיין את המנכ"לים ואת המנהלים, ובסוף בסוף, את כל התובנה הזאת, את כל ההבנה הזו, להכניס לתוך אקסל, ולהוציא מספר. בואו נראה על מה אני מדבר. בואו ניקח, סתם לדוגמה, כל יום מתפרסם העמוד הזה ב-CNBC, שאני מראה לכם אותו בלייב, אם כל מי שעוד לא יצא לו להגיע ללייב, זו הזדמנות מצוינת, בלייב פתיחה בדרך כלל אנחנו סוקרים, זה במקרה מה-21 לנובמבר. סתם תאריך גנרי לחלוטין, שבו אנחנו רואים חברה בשם מופת, נייטנסון, מאפגרדים את מניית דיסני ואומרים היא תהיה בביצועי יתר בזכות החלפת המנכ״ל. לופ חברה אחרת נותנת דאונגרייד למניית וורקדיי, אומרת שלדעתה יהיו קשיים, ג'יי פי מורגן, אומרים אמזון זה רעיון טוב וכולי וכולי. חלק מהאנליסטים האלה גם מגדירים מחירי מטרה. יש הרבה מאוד אתרים שמציגים את האנליסטים, את מחירי המטרה. אני, אני אגיד המפורסם שבהם. אני כמעט ולא משתמש בו, אבל המפורסם שבהם הוא טיפ רנקס, אין לי פה לינק, אין לי פה זה, אני גם כמעט ולא משתמש בהם, אבל רק שתכירו, אני יודע שהוא יחסית מוכר. יש לי מנוי כדי שאני אוכל מדי פעם בלייבים לדבר, אבל לא הרבה מעבר. שבעצם לוקח, במקרה העליתי פה את AMD, אבל אני יכול לעלות כל מנייה אחרת, עוד מעט נשחק עם מניות אחרות. ומציג בעצם את שקלול האנליסטים, מה הם חושבים על המניה, כמה דירוגים יש למניה, מה המחיר המוערך. מחולק לגבוה ונמוך, וכמובן יש לנו פה את שמות האנליסטים. אתר נוסף שאנחנו משתמשים בו במהלך הלייבים הוא קויפין, האתר ש... שאני משתמש בו הרבה יותר, אליו יש לינק בתיאור שאתם יכולים להירשם, יכולים אה, לקבל הנחה, גם הוא לא משלם לי, אני לא ממומן על ידיו, זה בסך הכל אתר מאוד נוח לשימוש. בואו נתחיל, וניקח את AMD, ואחרי זה עוד מעט אני אשחק עם עוד מניות, אתם תראו. בעצם ל-AMD, כמו שאנחנו רואים פה, יש 27 אנליסטים שונים שמנתחים את החברה. 27, בקויפין דרך אגב יש 43 אנליסטים שונים, שהמקצוע בדרך כלל הם בוגרי MBA, יודעים לקרוא דוחות כספיים, לדע... בוא נגיד את זה ככה, בטוח יותר טוב ממני, יכול להיות גם יותר טוב מכם, יכול להיות שלא, לא יודע, אבל 43 אנליסטים שונים, מסתכלים על חברת AMD בעיניים, מעריכים האם כדאי לקנות בצורה חזקה, דהיינו להחזיק יותר ממנה ממניות אחרות, זה נקרא Strong buy, לקנות רגיל כחלק מהתמהיל בתיק, זה נקרא buy, להחזיק אותה, להחזיק למכור ולמכור בחוזקה זה כמעט אותו דבר, מה ההבדל? יש הולד סל ו- Strong ההבדל הוא שהולד, זה בדרך כלל לא נעים לאנליסטים, לא נעים להגיד למכור את המניה, כי אז לא יזמינו אותם, לא יזמינו אותם לכנסים, לא יזמינו אותם לשיחות, לא יזמינו אותם שום דבר. בוא נצא מבקע לנחה שהולד סל וסטרונג סל אותו דבר בדיוק זאת אומרת שיש 12 מתוך 43 במקרה של AMD שחושבים שצריך למכור אותה זאת אומרת רוב האנליסטים בוול סטריט בואו נראה מי השמות שלהם פה פשוט יש פחות אבל זה באמת לא משנה כבר יש לנו את תושיה הארי תושיה הארי עובד בגולדמן זאקס גולדמן זאקס גוף השקעות מאוד מאוד משמעותי, אני מעריך שהוא למד NBA באחד המוסדות היותר מכובדים בארצות הברית, כריסטופר דנלי מסיטי גרופ, כריס קייסו מי ושוב, אני לא מכיר אף אחד פה אישית, קרדיט סוויסט, טריסטן גרה מברד, טימותי אורקורו מ-UBS, אתם מבינים שזה בנקי ההשקעות הגדולים ביותר, סטיפל ורוזנבלט, והם מכירים את החברות והם חוקרים אותם והם מצליבים AMD מול Qualcom, מול NVIDIA, מול... עושים את הכל, את כל שקלול המחיר ומגיעים בסוף למחיר מטרה. ופה מתחילה בעצם, פה מתחיל האתגר שלנו. אנחנו בעצם, כשאנחנו מנתחים על בסיס פונדמנטלס, אנחנו אומרים, אנחנו מסוגלים לעשות עבודה יותר טובה מהם. אנחנו מסוגלים להגיע למסקנה טובה מהם. למה? כי בעצם, אם אנחנו מערכים שאנחנו יודעים יותר טוב מהם, אנחנו יכולים להכניס לאקסל ולהגיד, שבמחיר ש-AMD נסחרת כרגע, 76.21, שוב, לדוגמה, זה יכול להיות כל מיני, אנחנו נראה פה עוד מעט עוד מניות. אנחנו נכניס לאקסלים שאנחנו בנינו, ונגיע למחיר שונה. איפה הבעיה? או איפה האתגר? או איפה אני חושב שאנחנו צריכים רגע, גם לקחת את הדברים קצת בצנעה, או בצניעות. הבעיה היא, שמתוך 43 אנליסטים, שבסך הכל הרייטינג שלהם, הוא ציון 4.28, מה זה ציון 4.28? זה אומר שיש הרבה יותר אנליסטים שאומרים לקנות מאשר למכור. דרך אגב, שימו לב שמאז 2011 כמות האנליסטים שנותנים חמיש, לצורך העניין חמישה כוכבים הולכת ועולה. מנעד המחיר, שנראה אותו עוד שנייה, המחיר שהם חושבים למניה, הוא מאוד מאוד שונה. יותר מזה, הטארגט דיפרנס הוא 17%. בואו ניקח דוגמה. AMD נסחרת כמו שאמרנו לפי 76.14 האנליסט שנותן לה את מחיר המטרה הנמוך ביותר אומר 60 או אנליסטית הממוצע בין כל האנליסטים ביחד הנמוך והגבוה ביותר כולם יחד 89.48 זאת אומרת הם כולם מעריכים שבשישה עד 12 חודשים מהיום המניה או תראה או חלקם מעריכים 60 או חלקם בממוצע מעריכים 89 ואפילו יש כאלו שמעריכים שהיא תגיע, תקשיבו טוב, בתוך 6 עד 12 חודשים למחיר של 200 דולר. כל אלה אנשים סופר חכמים, סופר מבינים, חוקרים את החברה, מכירים את השוק ונותנים הערכת מחיר כזו. דרך אגב, פה אתם ממש יכולים לראות איפה הם מתכנסים בין 60 ל-200, מה הממוצע ומה הסטייה. ופה גם הבעיה. כי בעצם, אם אנחנו מחליפים אותם, זאת אומרת שאנחנו מעריכים שאנחנו יודעים טוב מהם, כבר אני אומר לא בטוח, אבל נגיד וכן, ואנחנו מתעלמים מהעובדה שיש בעצם בין האנשים שמבינים מרחק 60 עד 200. זה לא מרחק קטן, זה לא בין 60 ל-68 ואנחנו אומרים אוקיי, זה סטייה. זה מרחק אדיר. עכשיו, אם הייתי חושב שזה רק קורה ב-AMD, הייתי אומר לכם, עזבו, זה רק ב-AMD. בואו נלך, אם אתם זוכרים, באוקטובר עשינו עשינו, עשינו, עשינו אה, לייב מניות, עברנו על מלא מלא מניות. לקחתי והוספתי פה עמודה רנדומלית, כדי שלא תגידו, אה, אתה הולך דווקא למניות שאתה אוהב או לא אוהב, ואני מסדר אותה לפי המספר הנמוך ביותר, זה היה אמור לסדר לפי המספר הנמוך ביותר, אתם יודעים מה, אני יודע מה אני צריך לעשות, זה copy, paste, בואו, אנחנו נעשה הכל ביחד, paste, פייס, values only, ועכשיו נעשה סורט, A to Z, יופי. מהמספר הנמוך ביותר למספר לא הגבוה ביותר. בואו נתחיל עם מניית וייל, בואו נראה האם יש לאנליסטים הערכה למניית וייל. דרך אגב, זה ממש לא משנה מי המניה, חשוב מאוד להבין. יפה. מניית וייל, שימו לב, יש לה 12 אנליסטים שמסקרים אותם. דרך אגב, אם אתם משקיעים, סוחרים במניות בלי הערכות אנליסטים, זה אומר שהן לא מעניינות את השוק, זה אומר שהתנועות יכולות להיות מאוד קיצוניות מצד לצד. במקרה של וייל, ארבעה נותנים לסטרונג ביי, חמישה נותנים לביי, זאת אומרת תשעה מתוך שתים עשרה אומרים קנייה, שלושה אומרים מכירה. מנעד המחיר הוא בין 14.36 ל-21.47, אוקיי? המניה כרגע 15.1 זאת אומרת האנליסטים המחיר הנמוך ביותר או ממוצע האנליסטים הנמוך ביותר הוא 14.5 המניה 151 די קרובה אליהם ממוצע השאר האנליסטים עומד על 17.6.8 והאנליסטים ההערכה הגבוהה ביותר 21.62 הם צודקים? הם טועים? בואו נבדוק בטיפרנקס, וייל, אנטר, עוד שניה אנחנו נפסיק לבדוק בטיפרנקס, פה יש אפילו פחות אנליסטים, יש לנו אנליסט מדויטשה בנק, אנליסט מבי.אמו.קפיטל, אנשים מברקליז, RBC, בנק אוף אמריקה, בנקים, בנקי השקעות, אנחנו מבינים יותר מהם. אתם רוצים להגיד לי שטיילר ברודה, שהוא נותן מחיר מטרה 15, למה הוא חושב 15 ודייוויד חושב 16 וליאם חושב 20? ליאם עשה את זה אתמול, את ההערכה הזו. טיילר חודש שעבר, מה השתנה בחודש? BMO Capital, דיוויד אומר לפני 24 ימים. אנחנו יודעים יותר טוב מהם? איך אנחנו יודעים יותר טוב מהם? אנחנו, אני לא חושב שאנחנו יודעים. עכשיו, פה גם, פה גם הדילמה. כי בעצם כשאנחנו באים ומכניסים את הכל לאקסל, לאיזושהי תפיסה שאומרת, אנחנו נדע לנתח את החברה יותר טוב מאנליסטים, אני שואל את עצמי, למה? למה אנחנו חושבים ככה? בוא ניקח עוד מניה. בוא נעבור לרובלוקס. אני מזכיר לכם, סידרתי את זה רנדומלית, זה ממש לא היה איזשהו אה, משהו מתוכנן. רובלוקס, על רובלוקס יש 25 אנליסטים. 12 אומרים קנייה, 13 אומרים מכירה. וואלה, אחלה, יש לנו פה בדיוק מניה בעייתית. למה מניה בעייתית? חברה בעייתית, ניתוח בעייתי, לא יודע איך תקראו לזה. כי אם אתם אוהבים את רובלוקס, ניתחתם, הכנסתם את המכפילים המפנקים, לא עשיתם כמעט דיסקאונט לעתיד, זאת אומרת, הלכתם הכי בולי שאפשר, התעלמתם מזה, נגיד כנראה אמרתם 71, אחרי זה כמו שיש אנליסט שאמר 71. מצד שני, אם אתם הכי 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 קשוחים עם המניה, אמרתם 20. ככה גם האנליסטים, נכון? יש כאלה שאומרים 20. יש כאלה שאומרים 42, זה הממוצע, ויש כאלה שאומרים 71. ובכלל המנייה נסחרת ב-32. אז מה נכון? מה לא נכון? מי צודק? מי טועה? עכשיו, את כל זה אנחנו יכולים לקחת ולשים את זה על גרף. לבוא ולהגיד, אוקיי, בואו נראה מה קורה על ציר זמן לאנליסטים. האם הם מגדילים או מעלים? האמת, רואים את זה גם יותר טוב פה, לא צריך את זה שם. שנייה, נעלה לנו את זה פה, אנליסט, פרייס טארגטס. אתם רואים? לאורך זמן הקבקובים פה משתנים, ופה אנחנו ממש יכולים לראות איך האנליסטים מורידים את הדירוג. אז לכאורה אפשר לבוא ולהגיד, מיכה, הנה זאת הסיבה למה המניה ירדה. אוקיי, בוא ניקח מניה אחרת, בוא נחפש מניה, הנה יש לנו פה אפל, גוגל, מה, יפה, בוא ניקח את כל הגדולות. אז יש פה מישהו שפינק אותנו בכל הגדולות. בואו נתחיל. אפל, מניה שאף אחד לא אוהב להיות שלילי עליה. 45 אנליסטים שונים. למעט 3, 11 מתוכם, כולם אומרים לקנות. שימו לב, מ-2020 הם רק מעלים את הדירוג, שבעצם מאז פברואר הם קצת מורידים אותו. מרווח המחיר הוא בין 122 דולר, שיש אנליסט שחושב שהיא שווה 122 דולר בעוד 9 עד 12 חודשים, או 6 עד 12, לא משנה, ל-210. בואו נראה איך זה נראה בגרף, תראו איך זה נראה בגרף. 122 המחיר של אפל, המחיר של אפל מתחת לממוצע אנליסטים. אנליסטים יורידו, המניה תעלה, מה יקרה? הגבוה 210, בכלל הוא, בכלל, או היא, בכלל חושבים אחרת. איך אנחנו מסוגלים לקחת על עצמנו את האחריות ולהגיד, אנחנו יודעים יותר טוב מההוא של ה-210, או לחילופין, אנחנו יודעים יותר טוב מההוא של ה 122 או מהממוצע. עכשיו, אני לא מנסה להוריד את, להוציא לכם רוח מהמפרשים בזה שלא כדאי לנתח ולא כדאי להסתכל. אני רק אומר שבמנעד כזה גדול, הכי קל לבוא ולהגיד, אני יודע יותר טוב מההוא של המאה ה-22, כמו שאני יודע פחות טוב מההוא של המאה ה-22, כמו שזה, אבל במנעד כזה גדול, מה שאני אומר זה שבאמת באמת קשה לדעת מה מחיר מניה, וכמעט בלתי אפשרי. עכשיו, כשהשוק עלה, היה הרבה יותר פשוט, שימו לב, בחמש שנים האחרונות, מנת אפל בגדול הלכה ועלתה כל הזמן. וכל עוד היא הלכה ועלתה כל הזמן, נורא פשוט היה למכור לנו את הסיפור, מה הבעיה? תכניסו לאקסל, זה יסתדר. למה? כי היא כל הזמן הלכה ועלתה. דרך אגב, מי שהכניס לאקסל ועשה את זה כמו שצריך, כנראה מעולם לא החזיק את מנת אפל. כי תמיד הוא היה בקו האדום. אז הוא מעולם לא קנה את אפל. אני אומר הוא, זה גם יכול להיות היא כמובן. מעולם לא קנו את אפל. וזה נכון להרבה מאוד חברות. בואו ננסה את מייקרוסופט MSFT אז ב-MSFT נגיד הייתה נקודה מסוימת שיכלו לקנות אותה ב-2019 ושימו לב ש-MSFT מתנהגת מאוד שונה מאפל היא יותר קרובה דווקא לאנליסטים המחמירים מאשר לאנליסטים האופטימיים אבל יש הרבה יותר אופטימיים ממחמירים אז מה זה אומר בכלל על ההערכות של האנליסטים? שהן גם ככה מוטות לחיוב תסתכלו את מטה דוגמה מעולה לחברה שהמניה שלה קרסה מתחילת השנה, קריסה של כ-70%. אבל האנליסטים, עד שהתחילה הקריסה עוד חשבו שהיא תגיע ל-500, חשבו שהיא תגיע ל-250. האנליסטים שחשבו שהיא לא שווה כלום, שהיא הכי נתנו את מחיר המטרה הנמוך ביותר, נתנו 250. תראו כמה זמן לקח להם לעשות קפיצוליישן. המחיר עשה קפיצוליישן הרבה לפניהם. אז יכול מאוד להיות שכל השימוש בהערכות אנליסטים הוא כלי נחמד, אבל הוא רק מבלבל אותנו והוא גורם לנו להאמין שיש איזה נוסחת קסם שאם נכניס אותה פנימה, נגלה מה יהיה המחיר. ואז ישאלת השאלה מה עושים, כי זה מאוד ברור שאם יש אנליסט שחושב 80, בוא, בוא נעלה אותם פה, נראה את הפנים שלהם, בואו נסתכל. מתה. כי אם יש אנליסט שחושב 80, ויש אנליסט שחושב 260, זה הרי לא הגיוני. בואו נסדר את זה, בואו נמצא את האנליסט של ה-80, בואו נעשה פרייס טארגט. הנה. סיימון בייקר, לפני 27 ימים, חודש, הוא אומר, חבר'ה, 80 ותמכרו. הוא עובד בסוסיאט גנרל, בנק ספרדים אני לא טועה, ספרדי, אירופאי. מורגן סטנלי, 100, תחזיקו, תחזיקו, זה לא בא לי להגיד לכם, תמכרו, מלפני תשעה ימים, 100, מנת מתה, כמה היא נסחרת עכשיו? 112. היא תגיע ל-100? היא הייתה ב-100. ואז נלך לחיבולי שלה, דיפאק מוולפריד, בואו נשנה, נשנה את הסדר, בבקשה, סליחה, מייקל נייטנסון מ-SVP, אז זה אומנם ישן, עשרה חודשים, עשרה חודשים, 17 יום אחורה, 260. אייבן, פיינסס, מטיגרס פייננשלס. אומר, חבר'ה, תקנו, מחיר המטרה שלי, 260. עכשיו, אני לא חושב שהוא טועה. אני חושב שהוא באמת חושב שזה מחיר המטרה, כמו שאני חושב שאחרים חושבים שמחיר המטרה הוא אחר. אבל לכולם יש את אותם נתונים מול העיניים. למה אנחנו מניחים שאנחנו נדע שה-80 הוא נכון, לעומת ה-274? אה, אין לנו את היכולת. לדעת. אז אנחנו יכולים ללכת עם מודל שלנו, ולהגיד המודל שלנו תמיד עבד לנו, והיינו תמיד מחמירים, או היינו תמיד מקלים, בתקופה שהשוק עלה זה גם עבד לנו, כי השוק עלה, זה לא כזה חוכמה. אבל מה יקרה אם השוק עכשיו ידשדש עוד שנה? לא יעלה ולא ירד, יעלה וירד בעשרה אחוז, זאת אומרת לא, לא יעשה איזה תנועה משמעותית. יכול להיות שהשיטה הזאת היא שיטה מאוד בעייתית, יכול להיות שהשיטה של להכניס נתונים לתוך אקסל היא הגיונית. במצב שבו הספרד הוא מאוד קטן, אבל בספרד בין 80 ל-274, מישהו פה טועה בענק. בענק, בענק, בענק. עכשיו כמובן אפשר להגיד שמי שמנתח 80 לא מבין כלום, אין לו מושג, וגם אני חוטא בזה לפעמים, ואני אומר, ah, מה הם מבינים? כמו הוא של 274 כי אם אתם בוליש על המניה של מטה, אתם אומרים, מה, הוא בטוח צודק. מה, הוא היחיד שמבין מה זה מטה ורס, ואחרים לא מבינים. אבל בפועל, לאיפה אנחנו יודעים? ואז נסכם ונשאל את השאלה, אז מה עושים? כי בעצם, אם עקבתם עד עכשיו, הבנתם שאנחנו נמצאים כרגע, וכנראה תמיד היינו, בסיטואציה שבה להכניס נתונים לאקסל, כל האנשים האלה יודעים להכניס נתונים לאקסל. האנשים האלה כולם, לדעתי, שמעו הרבה יותר פעמים, וחקרו הרבה יותר לעומק את המניות ואת החברות שהם מסקרים. למה? כי זה עבודה שלהם. אז הם משלמים להם כסף. הם לא חייבים להיות בוליש, כמו שהם לא חייבים להיות בריש. הם צריכים לתת מחיר, והם צריכים לעמוד מאחוריו ולהסביר, להפך, משרתם על הכוונת אם הם מפספסים. זאת אומרת, יש להם יותר אינטרס לתת מחיר ברישי, כמה שיותר קרוב למחיר המניה מאשר בולישי. הם הרי לא מקבלים כסף על להיות בוליש. אז אם אנחנו מסכמים ואומרים לעצמנו, רגע, מניה יקרה? מניה היא זולה, בואו נשאל את עצמנו מה האנליסטים, זה בסך הכל עוד אינפוט אחד, עוד נתון שאנחנו אולי צריכים להסתכל עליו, אולי לא, כדי להבין בעצם מה אנחנו חושבים. וכל אחד ואחת צריכים לגבש לעצמם את השיטה הנכונה ביותר. בעיניי, כמו שדיברנו הרבה פה בערוץ, יש לוח תוצאות אחד. כל השאר זה ניתוחים ופרשנויות. לוח התוצאות הוא מה המחיר שמניה נמצאת באותה נקודת זמן. זה לוח התוצאות. מעבר אליו אפשר להכניס הרבה נתונים לאקסל. יש מושג ידוע, אקסל סופג, סופג הכל. אני יכול להכניס איזה מכפיל שאני רוצה, ואני יכול להגיד, אני חושב שהחברה תצמח. זה מה שאנליסטים עושים, אומרים, אני חושב שהחברה תצמח באחוז מסוים כזה, באחוז מסוים אחר, ועושים ממוצע, ועושים פה, ועושים שם. ויכול להיות שהם ייצוא צודקים. אבל במנעד מחיר כזה גדול, כנראה חצי מהם יטעו. אז אנחנו... צריכים לבחור באיזה צד אנחנו של הצודקים או הטועים, וזה הרבה יותר קשה. ולכן, לדעתי לפחות, הנחרצות שאנחנו צריכים ללכת איתה במניה מסוימת היא תעלה 100% או לא. אם הם לא יודעים, איך אנחנו נדע? אז אנחנו צריכים לבוא ולהסתכל כל יום, כל שבוע, כל חודש, בהתאם לתדירות שאתם אוהבים, על המניות שלנו, על הגרפים שלהם, לבחור את השיטה שמתאימה לנו. כי להכניס לאקסל ולהגיד מניה מסוימת היא יקרה, אני יכול להביא מלא אנשים שהם בוגרי NBA שיגידו שהיא זולה. והפוך. ראינו, יש אותם באקסלים. אז איזה שיטה אתם משתמשים? אתם מוזמנים לרשום לי פה בתגובות, איזה שיטה עובדת לכם? שיטה שעובדת לי, כמו שאתם יודעים, זה להסתכל הרבה יותר על הגרפים, והרבה פחות על הניסיונות לנחש מה יהיה בעתיד. כי בסוף הניסיונות לנחש מה יהיה בעתיד, יגרמו לנו להיות כמו אנליסטים שלפחות 50% מהם יהיו בצד הלא נכון של מחיר המניעה. אז אם נהניתם מה שראיתם, וכמובן יש לכם את נוסחת הקסם, תרשמו אותה פה. תרשמו אותה, אבל תעמתו את עצמכם עם, ה... עם המורכבות הזו. לא לרשום לי שאתה אקסל וזה תמיד עובד, כי אז תוכלו לעבוד ב... בחברות האלה, תרוויחו הרבה יותר כסף, כנראה. ויכול להיות שאתם עובדים בחברות האלה ואתם לא מספרים, אז זה בכלל, תרשמו פה תגובות. בכלל, עד הוידאו הבא, עד הלייב הבא. E ela vai.